דף תרגילי מספר 18, משפט מילמן. תרגיל מספר 4. מכשיר חשמלי שהאחים נקובים שלו 20 וולט על 80 וט מוזר על ידי 4 מקורות מתח המחוברים במקביל בקוטביות זהה. מקורות המתח הם 18 וולט, 20 וולט, 22 וולט ו-24 וולט. בהתנגדויות הפנימיות של כל מקורות המתח, כל אחד 2 אום. מבקשים לחשב את הזרם העובר דרך המכשיר החשמלי. נפתור את התרגיל. מתוך ערכים נקובים של מכשיר החשמלי, נוכל למצוא את ההתנגדות של המכשיר. נשתמש בנוסחה שההספק שווה ל-V בריבוע חלקי R. נחלץ את RL ונקבל ש-RL שווה ל-V בריבוע חלקי P. נציב את הנתונים הנקובים, כלומר זה יהיה שווה המתח הנקוב 20 וולט, ההספק 80 וט, ולכן ההתנגדות תהיה 20 בריבוע לחלק ל-80. נעשה את החישוב ונקבל שהתנגדות מכשיר החשמלי שווה ל-5 אום. עכשיו נסרטט את המעגל החשמלי ונסמן בו את הצמתים A ו-B. סרטטנו את 4 מקורות המתח, 18 וולט, 20 וולט, 22 וולט ו-24 וולט, כולם בקוטביות זהה, והתנגדות פנימית של כל אחד מהם 2 אום. למערכת חיברנו את RL, שגודלו חישבנו 5 אום. מתח הצרכן VL שווה גם למתח הדקים בין A ל-B, כלומר VL שווה ל-VAB, נשתמש בנוסחת מילמן, ונקבל במונה יהיה לנו סכום זרמי קצר, מקור מתח של 18 וולט, זרם קצר שלו, מתח לחלק להתנגדות, כלומר 18 וולט לחלק ל-2 אום, ועוד זרם קצר של מקור מתח השני, 20 וולט לחלק ל-2 אום, ועוד זרם קצר של המקור השלישי, 22 וולט ו-2 אום, לכן הזרם קצר 22 לחלק ל-2, ועוד זרם קצר של המקור הרביעי, 24 וולט ו-2 אום, לכן זרם קצר שלו 24 לחלק ל-2. לחלק למוליכות של המקור הראשון, 2 אום, לכן המוליכות שלו 1 לחלק ל-2, ועוד המוליכות של המקור השני, 2 אום, לכן המוליכות שלו 1 לחלק ל-2, ועוד המוליכות של המקור השלישי, התנגדותו 2 אום, לכן המוליכות 1 לחלק ל-2, ועוד המוליכות של המקור הרביעי, 2 אום, לכן המוליכות שלו 1 לחלק ל-2, ועוד המוליכות של RL, שהתנגדותו 5 אום, ולכן המוליכות שלו 1 לחלק ל-5. נעשה את החישוב ונקבל שמתח RL הוא 19.091 וולט. אחרי שקיבלנו את המתח VL, נוכל לחשב את הזרם דרך נגד RL. לפי חוק אום, IL שווה למתח VL לחלק להתנגדות RL. המתח VL הוא 19.091 וולט שחישבנו, לחלק להתנגדות RL 5 אום, זה ייתן לנו שהזרם דרך המכשיר החשמלי יהיה 3.818 אמפר.